כן, פרשת השבוע, פרשת נוח, כתוב, הנה תולדות נוח. נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוקים התהלך נוח. כתוב, שלמה המלך אומר במשלי, פסוק, כתוב, הפוך רשעים ואינם, ובית צדיקים יעמוד. אומרים חז"ל במדרש, הפוך רשעים ואינם, זה דור המבול. הפוך רשעים ואינם זה דור המבול, ובית צדיקים יעמוד, זה נוח ובניו. כך אומר המדרש. מה המשמעות של המדרש הזה, איך זה קשור לעניין של אלה תולדות נוח? רש"י עליו השלום אומר, את האלוקים יתהלך נוח. אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו. אומר רש"י, יש מחלוקת, האם נוח, אם היה חי בדורו של אברהם אבינו, היה נחשב או לא היה נחשב. יש אומרים שכל מה שהיה נחשב נוח זה רק בדורותיו, אבל אם היה חי בדורו של אברהם אבינו, לא היה נחשב. אומר רש"י, נוח צריך היה סעד לתומכו. היה צריך לתמוך בו, לסעוד אותו. איזה תמיכה היה צריך נוח? מה צריך לסעוד אותו? הזוהר הקדוש כותב שנוח מאוד פחד להתערב בין הבריות. הרמב״ם כותב שדעתו של אדם שנמצאת בין הבריות הוא עלול להיות מושפע מהם. זאת אומרת, מצד אחד אדם צריך להיות מעורב בין הבריות. אדם לא שייך שיחיה בבידוד, יהיה כל הזמן במקום סגור. חייב להיות מעורב בין הבריות, אבל כיוון שהוא מעורב בין הבריות, עלול להיות מושפע מהם. נוח מאוד פחד. לכן, מה כתוב בפסוק? את האלוקים יתהלך נוח. נוח חיפש מקום שיש בו רק את אלוקים. אין אנשים. רק את האלוקים, אז יתהלך נוח. איפה נוח הולך? מקומות שיש אלוקים רק. איפה שיש עוד אנשים, נוח לא הולך שם. פחד. פחד שיהיה מושפע מאחרים. כתוב שהצדיקים, יש להם ניסיון גדול מאוד. הניסיון שלהם זה כאשר הם רואים שיש רשעים שחיים בשלווה. חיים בשלווה, וזה מביא להם סימן שאלה. איך יכול להיות דבר כזה? ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. איך צדיקים חיים בשלווה? נוח ראה את דור המבול. ראה את מה שכולם ראו, כולם ידעו, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. קץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם. דברים קשים ונוראים. נוח אומר, בורא עולם ודאי יעניש, אבל לכאורה כבר, מה שנקרא, עברו את כל הגבולות. איך הקדוש ברוך הוא פה יושב ושותק? כל כך הרבה זמן. הקדוש ברוך הוא מבליק, ממתין. מה עשה הקדוש ברוך הוא? כדי להרגיע את נוח, הקדוש ברוך הוא אמר לבנות תיבה. הקדוש ברוך הוא הודיע לו, את התיבה אתה תבנה במשך 120 שנה, ולאחר מכן יבוא המבול. נוח, מאותו רגע שהתחיל לבנות את התיבה, הרגיש כבר רגוע יותר. למה? כל רגע ורגע שהוא בונה את התיבה, הוא רואה מול העיניים את מה? את האבדון של הרשעים. הוא רואה בעצם שהקדוש ברוך הוא כבר לא שותק. הוא רואה שיש פה איזשהו תהליך שאנחנו הולכים לקראתו, ואז זה בעצם מה שהחזיק את נוח. מה שגרם לנוח להמשיך הלאה להחזיק מעמד, לעשות את רצון השם, את האלוקים יתהלך נוח, זה רק בזכות הדבר הזה. וזה מה שכתוב, את האלוקים יתהלך נוח. מה זאת אומרת את האלוקים? אלוקים זו מידת דין. כשנוח ראה שיש הנהגה של הקדוש ברוך הוא, מידת דין ברשעים, אז אומר נוח, יתהלך. אני יכול ללכת, יכול להתקדם הלאה. לכן כתוב, את האלוקים יתהלך נוח. לא נאמר את השם יתהלך נוח. נאמר מידת דין, זה מה שהביא לו מעמד. אברהם אבינו, מצד שני, היה נרדף. כל מה שעבר אברהם אבינו, ברור כסדים, עם נמרוד, זרק אותו לכבשן האש. אברהם אבינו, כל העולם מעבר אחד והוא מעבר אחר, יכל. החזיק מעמד, יכל לעמוד בזה. אם נוח היה חי בדור הזה של אברהם אבינו, לא היה נחשב לכלום. מדוע? כי הוא לא היה יכול להחזיק מעמד בניסיון הזה שכל הסביבה מנגד
הולכים נגדו, והוא לבד צריך ללכת נגד הזרם. אולי היה מחזיק מעמד. יכול להיות שהיה מחזיק מעמד, אבל לא כאשר היו לועגים לו ונלחמים בו, כמו שנלחמים אברהם אבינו. גם פה הוא הלך נגד הזרם, אבל הוא השתדל לא להימצא במקומות שיש אנשים, השתדל להתחבות. זה מה שאומר שלמה המלך. הפוך הרשעים ואינם, על ידי זה שהקדוש ברוך הוא הפך את הרשעים. איך הקדוש ברוך הוא הפך את הרשעים? לא ברגע אחד. הפוך רשעים במשך כל הזמן של 120 שנה שהיה נוח בונה את התיבה, זה נקרא שהקדוש ברוך הוא הופך את הרשעים. ואינם, זאת אומרת, נוח בעצם מתחיל לראות שיש פה תהליך של כליה ועבדון לרשעים. אבל מה כתוב בהמשך של הפסוק? בית צדיקים יעמוד. כל מה שאמרנו, מה זה בית צדיקים יעמוד, זה נוח ובניו. מה שנתן לנוח אפשרות וכוח לעמוד, להחזיק מעמד, זה רק בזכות הפוך רשעים ואינם. כאשר הוא רואה שהקדוש ברוך הוא מתחיל לשלם לרשעים את מה שמגיע להם, אז בית צדיקים יעמוד. הוא מרגיש חזק, הוא מרגיש שהוא יכול להחזיק מעמד. למה? כי עד אותו זמן את האלוקים התהלך נוח. נוח אמרנו ברח ממקומות שיש אנשים. לא היה מסוגל. אברהם אבינו אבל היה מסוגל. זה היה הבדל בין אברהם לנוח. שאברהם אבינו היה מסתובב ממקום למקום, עיר לעיר. לא רק שהוא עצמו היה חזק. כל כך היה איתן בדעתו שהיה מעביר הלאה, מפרסם הלאה את הקדוש ברוך הוא. מה שאין כנוח. נוח היה מסתגר. לא רק נוח היה מסתגר. גם שם ועבר שהייתה להם ישיבה. שם, בנו של נוח, הייתה לו ישיבה. הייתה לו ישיבה, אבל אף על פי כן, היו מסתגרים בתוך הישיבה. מי שלומד, לומד, מי שלא לומד, לא לומד. הם לא חיפשו כמו אברהם אבינו. זה הייתה מעלתו של אברהם אבינו. זה מה שאומר הפסוק אל התולדות נוח. נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. שנוח היה לו גדלות גדולה, אבל הוא פחד להיגרר אחרי הבריות. לכן היה צריך להסתגר. ומה שהביא אותו להחזיק מעמד, זה מה שהוא ראה שמת הקדוש ברוך הוא משלם רע לרשעים על מה שהם עושים. אז בית צדיקים יעמוד, יכל נוח להחזיק מעמד בעבודת השם שלו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.